להגיד שבעיני קצת הזו לשבת כאן ולשמות את עזה להונג קונג או טיוואן, מהונג קונג עכשיו חדשות, יש הרבה דברים מאוד מעניינים שם, אבל עם כל הבעיות בדיכוי הדובר של סין והונג קונג, אפילו הם לא הגיעו עדיין לרמה הזאת של להפציץ ולגרום למוות של מאות אזרחים וילדים, וכאילו הפער בין, כן, באמת יש שם בעיות מאוד קשות, וטיוואן בוודאי סיפור אחר. אז אני חושב שיש מאוד בעיה שעושים השוואות, ויש מאוד בעיה גם כשמסתכלים על דברים בצורה מבודדת ואומרים, כן, זה כמו מצור מכאן, וזה, ולא מסתכלים על המכלול של השליטה בכל כך הרבה אלמנטים של החיים, כל כך הרבה אלמנטים של הכיבוש שהתחיל ב-67 שלא נפסקו. ואני בכלל לא מדבר על האחריות של ישראל למצב של עזה לפני 67, שהיא גם גדולה, כי עזה היא רובה בפליטים, שהיא גם תוצאה של האחריות של ישראל, אבל זה סיפור אחר. אז אפשר לפרק ולהגיד, אוקיי, זה מצור ימי כמו כאן, שהוא חוקי בנסיבות האלה, וזה רק זה, אבל איפה הכל ביחד? איפה מצור הימי, האווירי, השליטה ברוב המעברים? איפה העובדה שכמו שאלה הזכירה, אנחנו כולם מכירים שרק בגלל שזה מקרה נדיר שבג"ץ התערב, שמנעו מחולות סרטן לקבל טיפול רק אם היו קרובות משפחה מדרגה ראשונה של אנשי חמאס. אבל איפה כל המקרים, למה בכלל זה צריך להגיע לבג"ץ? איפה כל המקרים של אנשים, בגלל זו הרצאה אחרת היום, שלא יכולים להגיע לטיפול רפואי ומתים מסרטן? רק תחשבו, וגם אם יקבלו אישור שצריך לעבור שבועות ומסכת איסורים או חודשים עד שמקבלים את האישור בשביל להצליח להגיע לטיפול רפואי. השליטה הכל כך עמוקה הזאת בחיים של האנשים, חיי היום יום שלהם, ואנחנו מדברים על שאנחנו רק מתארים את הדין, זה נראה לי, זה לעשות בדיחה במשפט ההומניטרי. כי המשפט ההומניטרי יושב כאן ונגיד באיזו צורה פורמליסטית, רק תיארנו את הדין והתנתקנו ממה שהחיים של האנשים בשטח, אז זה בושה למקצוע המשפטים, אז אני עדיף לא להיות משפטן, וזה מה שנעשה בשם מקצוע המשפטים. עכשיו, אני רוצה לומר, אסף הוכרזה מדינה פלסטינית שעזה היא חלק ממנה, היא אפילו הוכרה באום כמדינה שאין לה חברה באום, אז אני בכלל לא מבין את כל הטענה, הוכרזה, ויתרה מזאת, ישראל וארצות הברית התנגדו להכרזה. ישראל חושבת שאין לה להכיר במדינה, כלומר, מצד אחד ישראל, לפי השיטה שלך, ישראל גם תגיד, אנחנו אסור להכיר מדינה פלסטינית, אסור להם להכריז חד צדדית, זה הפרה של ההסכמים, אנחנו נטיל סנקציות אם יעשו את זה, ארצות הברית הרי גם נעימה בסנקציות בגלל זה, ובצד שני, אנחנו, מה, אתם לא הכרזתם, אז לא יודעים מה שאתם את זכותכם, אני לא מצליח להבין את הטיעון הזה, בפרט שאגב הוכרזה, הוא מכיר בה, היא מדינה פלסטינית כמו שהאמרת שלו, של הגדה ועזה, כשטח הפלסטיני הכבוש ביחד. אני רוצה לומר שאני חושב שכן אפשר למצוא בפסיקה כיוון של התפתחות הגישה הפונקציונלית, בפסיקות שהזכרתי של אתיופיה ואריתריאה ואחרות, גם בעמדה של הצלב האדום, שהיא מת בצורה חלקית, אז אני חושב שמצד אחד הטיעון שלי מתבסס גם על התפתחות המשפט, הוא גם בא לפתח אותו, ואני חושב שחלק מהעבודה שלנו כמשפטנים זה גם לחשוב על איפה צריך לפתח את המשפט, אבל אני אשמח בכיוונים שכבר ישנם. ולשאלה שלך, אני חושב שאיך להשיג ביטחון זאת שאלה מאוד מורכבת. אני חושב שזה קצת אשליה לחשוב שבהמשך של שליטה על עם אחר בניגוד לרצונו, אי פעם להשיג ביטחון. האם אפשר להשיג ביטחון בדרך של באמת תהליך מורכב, מאוד ארוך של שלום, שדורש שינויים מאוד מאוד גדולים, צריך לקוות, אף אחד אין לו תעודת ביטחון בנושא הזה. אני לא חושב שאפשר לחשוב שאפשר להשיג ביטחון על ידי כיבוש, על ידי גם כיבוש בצורה של מצור, או איזה שם שנקרא לזה שבו אתה ממשיך לשלוט בצורה הזאת בחיים של אנשים. זה בטוח לא יביא ביטחון, כל עוד לפלסטינים לא יהיה ביטחון, גם לנו לא יהיה ביטחון, וההפך, וזה דורש תהליכים מאוד מאוד גדולים שהם פתרון שהם לא יהיה בניתוח משפטי, אלא בהנהגה את כל הצדדים שלצערנו כרגע אין, שתבין שצריך לעשות שינוי כדי להביא ביטחון לתושבים של ישראל לפלסטין. אבל אני לא חושב שכרגע אף ממשלת ישראל, בוא נגיד, אני יכול לדבר על הדברים הרעים שאפשר להגיד על הממשלות הפלסטיניות, והרבה דברים הרעים אפשר להגיד, אבל אחריות, לפחות הממשלה שאמורה להיות אחראית כלפינו כאזרחים, בעיניי לא עושה את שעדים שבדיוק פועלים לקדם את הביטחון של ישראל בהקשר לא יודע, אבל אני אנסה לא לגלוש יותר מדי לפוליטיקה מהסוג הזה. אני רוצה רק לומר עוד דבר אחת בקשר לאחרון, אני חושב שזה בסדר כמו שאתה עשית בעל המידה רבה לנתח דרך הפרדימה של מצור, אבל אני בעד שניזהר מלחשוב שאיזשהו החלפה של קונספט משפטי אחד יעזור לנו להבין את הנושא, כי זה בדיוק העירוב הזה של אלמנטים של כיבוש, אלמנטים של מצור, כמו שבהקשר של הגדה יש לנו אלמנטים של כיבוש, אלמנטים של סיפוח, אלמנטים, כל העירוב של האלמנטים השונים של שליטה הם שוב בבסיס האלימות הזאת שבעצם מאפשרת אותה, ולכן אנחנו צריכים לראות איזה חובות באים ביחד עם הצורות השונות שלנו.